אנחנו באחד הצמתים המיוחדים, גם היפים, בהיסטוריה של יפו תל אביב. אנחנו עדיין שכונת נווה צדק, שהיא למעשה מעבר לבנייני שלושה נדבר עליהם אותה טוב. חוף פינס, המעבר לרעינו עדן, שהקים את עקיבא ארי וייס ומר וייסר, שגר פה במלא הרחוב. מאז שלנו פה את הקיוסק השני או השלישי שנמצא ממש מטרים ספורים. פינס, 36, גרו פה חלק ממשפחת שלוש, קורבן הבית שכולנו מכירים, של אהרון שלוש שיוצא בתוך חומות על אדמותיו, ונפנות על הבתים השחורה וכל משהו מסביב, ופה יברש את הדור השני. בהמשך נוכל לראות בהרצל פינת רוטשילד את יעקב שלוש, שהיה פקיד, אבל לא פקיד, אלא אחד מבחירי אפק, Anglo-Palestinian Company. כאן יש לנו את אדנבורג, אחד פינת פינס. איזה מבנה אקלקטי, איזה מבנה. לא יודע כל שעברים אקלקטי, זה שנות ה-20. ופה מה כתוב? תרפד, 1924. למעשה עד 1931-2 כבר לא נתנו היתר לבנות בסגנון המיוחד הזה, על הקטנים, שכל אחד הביא איתו את הדברים המיוחדים שבו. זה המשיך עם באוהאוס, הסגנון הבינלאומי, המודרניזם. שימו לב לאקלקטיות יותר פשוטה, ואומרים, רעינו עדן, זה בכלל סיפור. איך התחילה רעינו? שני אנשים שעוסקים בתחום, וכך הלאה והלאה, פשוט סיפור מדליק. וסיפור גם של מרקו ומשה שלוש, שני בני דודים. יש כאלה אומרים שאלו האחים שלוש, לא. שני בני דודים, למשפחה הייתה את האדמה, אז אמרו בוא נבנה. במיוחד שמרקו נדלק על, איך אמר הבן שלו, לא סתם. נדלק על רוסיה, יפה, חמודה. אז צריך לבנות לו בית, אז בונים יחד. יש שם ספרים שהם אחים, ואם בונים לאחד, אז בונים גם השני, זה... אין אמת בפרסום, כשאתה שומע את זה מהבן ויש שם משפחה, אז... הרבה יותר הנה הקיוסק השלישי. לכן הייתי אומר בסיורים, נכנסים לרעינו עדן, סרט טוב, גזוז טוב, ומשם לדיונות, זה מה שהיה, ולים. ובית כנסת של קהילת יהודי עדן, שאפשר לראות את זה ממש פה, סיפור מדליק, כל העדנים, גם היו נדלניסטים, חלק מהם הביאו לא מעט כסף, בשונה מהתימנים הרגילים, ויש כאלה יגידו שהם לא תימנים בכלל, אז לא נכנס לזה פה עכשיו, אולי בסיור, וגם בסיור תמיד יש מי שנפגש שהוא תימני, והוא לא עדני, עדני ולא תימני, נשאיר זאת כך, הנה זה בית הכנסת, הוא גם מוזיאון בחלק התחתון, בית מורשת יהודי עדן. עשו דווקא משהו יפה. לא, כנראה שזה כבר גלריה אחרת. ומישהו לקח את זה, שכר את זה. מה שאנחנו מכירים בקשב, מישהו אמר לי שמשהו שבקשב בלוד, כל הטכניקה, כל ה... מה שלא יהיה, המחשוב, שנות ה-40 וה-50, שנות ה-50 וה-60 זה היה פה. זה הבעת של סוסקין, ואפשר להמשיך הלאה והלאה. זאת אומרת שיופי של התחלה של סיור. איפי נחמיאס, יפו, תל אביב, ובכלל.